ללא מעצורים על אופנוע במדבר הירדני? אולי רק... בדברים אגב. אז זהו, בהתאם לרוח שלך, שלחנו לשם את צביקה יחזקאלי, ונשען אחורה על קורסת הטלוויזיה, נראה אותו עושה את זה. צביקה, איך עבר הגבול פה? עשינו את זה בקלות או שזה היה בעייתי? כן, אתה יודע, יש פה את מילת הקסם. אישור מהמלך. ברגע שיש לך את האישור מהמלך, אז אנחנו הופכים להיות קבוצת השטח הראשונה שנכנסת לפה. בואו נראה איך נהיה בפנים. שמתם לב לכל העמולה ולשוטרים שמלווים אותנו וליחס שאנחנו מקבלים, כי אנחנו אורחים של המלך. אין איתותים, לא צריך פה איתותים, לא מספרים, לא רמזורים, לא תמרורים. צריך פה שכל ישר. יאללה, hit the road. מתדלקים וזזים מפה לדיון. אופנוענים ישראלים זכו באישור המלכותי הנכסף לחצות את הדיונות הירדניות. בממלכה רק למלך עבדאללה ולמשטרה מותר כאן לרכב על אופנועים. השלטון שחרד ליציבותו מאמין שאופנועים זה חתרנות. بعدين الدراجات ما كانت مرخصة، كانت مكاتب تأجير، تيجي أنت تدفع نص دينار تأخذ دراجة، تعمل فيها مشكلة وترجع تسلمها. ולכן גם הצמידו לנו חגורת שוטרים, שלא התאפקו כשראו את האופנוענים מישראל. أقول لك شغلة إحنا كمواطنين هجوميين نتمنى على الحكومة أنها تسمح لنا ترخيص الدراجات هذه. جمال 65. جمال 25 لغيث الآن حركة من المعبر باتجاه وادي رم مباشرة. Why we need protection? Something. Protection. This is an honorable companionship from the king himself. בתוך המדבר, כשהאדמה קשה וסלעית, זה כבר לא עניין של המלך. עכשיו, זה רק אתה והאופנוע. מדי פעם פוגשים בבדואים שגרים פשוט בשום מקום. وتشوفوا مرات صياح زينا؟ لا بالله ما عمرنا شفنا. والله. הוא בדואי, אמיתי. עופר רוגה שהוא מדריך טיולי ג'יפים בירדן. רוב זמנו הוא עם הבדואים. הבדואים חיים בשיטה שלהם, שיטת ה-IBM. דבר שאתה מבקש אומרים לך אינשאללה. ואם לא בוקרה, ואם לא, מעלש. הבנת מה אמר סמי? הבנתי כל. מה אתה אומר? יש לי. הוא אמר, לך תחפש בשביל נעתך. הוא אמר לי. السلام. המדבר יפה, הצבעים מרהיבים, אך באותו זמן המדבר גם מטשטש ומשקר. לרגע אנחנו מקבלים תזכורת שזה לא משחק ילדים. אתה זוכר מה קרה? זוכר מה קרה? ויש שם איזה בור. יחד בדיוק שם בור. מה הבור התפוצץ על הגב שושי? יהיה בסדר. החייל הבדואי שמלווה אותנו. כמו ילד בתיכון הוא מבקש שירכיב אותו לסיבוב על האופנוע, אטרקציה. كل قوات الأمن عندكم بدأوا عشائر يعني من الصحراء وفي قوات أمن فلسطينية في عمان أو شيء؟ ناس مختلفة يعني مش لا فيش. אל מול הדיונה הגדולה הוא לא מבין מה חבורת הישראלים הזו מנסה לחצות את הדיונה עם אופנועים. تقدر تسويها أنت؟ أنا ونشتية بطلع بيها أنا كمل مع جمال فيش مشكلة. إن جمال وصيته. يعني أنت بتضحك علينا، هذول بيجربوا وأنت مع جمال تخدعها. איזה יופי. על טיפות הדלק האחרונות, אחרי יום במדבר, אנחנו מגיעים אל המאהל. היישוב שנקרא דיסי נמצא פה ככה מעבר לעיכול, ושם יש דלק. עופר מתעצבן כשהוא מגלה שהבדואים, הגנרטור, הבריז. אם יש חשמל, יישאר. אין חשמל,
שיחפשו את החברים שלהם כי הם מעצבנים. כי דיברנו איתם היום. לא אמרו... הם גם לא אומרים לך שיש או אין. להגיד אין. תחנת הדלק רחוקה כ100 קילומטרים. הפתרון, מחסן עם ג'ריקנים בקרבת מקום. باقي ثلاثة اللي راح 3 و5 لتر احنا جبنا 6 حطينا شو بدك تسوي لما انا ودي اسافر اسرائيل واجي عندك والله ودي اشكر ايش يا عيال ايش يا شاطرين ايش في يا شباب بسم الله تحفوا شو يا ساتر يا ساتر مين جو ايش يا عيال ناس هذول ناس زينا شو בלילה, במאהל שכן יש בו חשמל וארוחת ערב חמה, כבר מתחילים לדבר פוליטיקה. وين فلسطينيين وعرب والبدو؟ لا ما احنا ما عندنا تفرقة كل سبابة كلهم بياخد لا كمونة. نحن ما في لا ما عندنا تفرقة ابدا اسمه לא רק שיש הבדל, הם גם יודעים מה ההבדל, ויש להם את הגאווה שלהם שהם בדואים. فهمت شو حكى؟ אין, אתה בדואי. نعم انا بدوي אבל הם חושבים שהפלסטינים לוקחים להם את ירדן. וואלה. הפלסטינים הם מתוחכמים, והם סוחרים, והם דוחפים קדימה, והם לא עובדים בשיטת IBM שהם עובדים. נראה לי שהוא לא מסכים איתך. מה זה? נראה לי שהוא עושה כך. עבד המדריך נבהל, הוא לא מסכים. יש דברים שאסור לדבר עליהם בממלכה, וזה אחד מהם. יא לילי, יא לילי, יא לילי, יא עיני, היום השני לרכיבה הוא יום שבו אנחנו נוסעים מזרחה, מחפשים את רמת המדבר המזרחית. בסוף היום מחכות לנו עליות צלעים אימתניות, בדיוק כשכולם עייפים מתחילה העבודה. מאמין שאם 10% מהחבר'ה יתקשו, אז נעזור להם. או שנעלה להם את האופנועים, או שתחוף אותם. רגוע יעני? כן? וואלה, סבבה. במקום ללכת לפסיכולוג, לספר על הצרות, 3 ימים בשטח, בן אדם חדש. שוכחים מהצרות, שוכחים הכל. זו קשה, אבל השלישית גיהנום. אריאלי, השלישית גיהנום. אחרי הערים הקשים הנפש צריכה מרגוע. עבור האופנוענים זה דיונות וחולות. אלא שגם כאן הסכנות לא נגמרות. שוב אלון שמבחינתו זה כבר סוף המסע. ולא ראיתי שיש בור. יש לו בשדות של מתאבד? יש לו משהו מזה. הוא מתאבד. זה לא פעם ראשונה. ולא אחרונה. ולא אחרונה, ואני מתפוצץ לא מעט, אבל מזה אני לומד. ירדן, צריכה להיות שלנו. شو رايك بالجماعة؟ والله شباب جديدين فرصة سعيدة. حبيتهم؟ والله. والله محترمين. תמיד לימדו אותנו לחשוב ששטחים זה תמורת שלום ונסיגה זה תמורת נורמליזציה, אבל מה שהירדנים הוכיחו בעצם בכל השנים האחרונות, שאין שום בעיה לארח קבוצת תיירים ישראלים אופנוענים שרוכבים כך בדיונות ונהנים מכל הטבע של המדינה הזו, כיוון שבעצם שלום מתחיל בלב, ולירדנים יש את זה. לא הביא לך את התיאבון. מה? לא הביא לך את התיאבון. השתגעת. לא, כי רשמתי אותך שבוע הבא. אם עבדאללה יבקש אישית.